חדשות ספורט יום רביעי 16 במאי, היום גמר הליגה האירופית רבע לעשר בערב, שידור ספורט אחד, מרסיי מול אתלטיקו מדריד בעיר ליון שבצרפת. בחצי הגמר ניצחה אתלטיקו מדריד 2-1 את ארסנל בסיכום שני המשחקים, ומרסיי ניצחה 3-2 את רד בול זלצבורג בסיכום שני המשחקים. השידור היום של גמר הליגה האירופית שעה רבע לעשר בערב, שידור ספורט אחד. כדורגל, אתמול בליגת העל מכבי תל אביב ניצחה 3-1 את בית"ר ירושלים, למכבי תל אביב כבשו אבירי כאן דקה 6, דוד זאדה דקה 31, ניק בלקמן בפנדל דקה 36, לקבוצת בית"ר ירושלים צימק טל קחילה דקה 63, אריק סאבו החמיץ פנדל בדקה 89, הפועל חיפה הפסידה אתמול 1-4 להפועל באר שבע, להפועל חיפה כבש אלון תורג'מן. לקבוצת הפועל באר שבע כבשו פקארט, מלמד, ריידי ואייבנדר. היום התמודדו בליגת העל מכבי נתניה מול בני יהודה. כדורגל, ברק יצחקי פורש במשחק כדורגל פרעיל, כך הוא הודיע לפני יומיים. בני בן זקן מתפטר מאימון ביתר ירושלים בסוף העונה. איתמר ניצן יהיה שוער ביתר ירושלים, הוא חתם רשמית. קרלוס קוויאר יהיה בלם קבוצת ביתר ירושלים. הם עוברים השחקנים האלה מקריית שמונה. כדורגל, חוסה רודריגז עוזב רשמית את קבוצת מכבי תל אביב בכדורגל. כדורגל, רוברטו מנצ'יני הוא מאמן נבחרת איטליה בכדורגל, בעונה האחרונה הוא אימן את ג'נט סנט פטרסבורג. כדורסל NBA גמר מזרח, בוסטון מובילה בגמר המזרח של ה-NBA 2-0 על קליבלנד. בוסטון ניצחה 107-94 את קליבלנד. כדורסל, סדרת גמר הלאומית, המנצחת בסדרה זו תעלה לליגת העל. סדרה זו היא הטוב מחמישה משחקים. כעת הפועל באר שבע מובילה 1-0 בסדרה, אחרי שהפועל באר שבע ניצחה בחוץ את מכבי קריית גת 78-75. עד כאן חדשות ספורט.